שלום, אני מיכאל שפירו, מנהל טכני של חברת דיראן מחשבים. מה שאנחנו רוצים היום לעשות זה להרכיב את המחשב. זה המערב שאנחנו מותמים מאחורה. אז כדי להרכיב את המיוחד בתמיכו וגם כן את כל השאר הכרטיסים, אנחנו צריכים לפתוח את המכסים משני הצדדים. ושמים את הבוצה שזה לא יפריע לנו אחר כך בזמן הבא. ככה נראה מארז פתוח. עכשיו, כדי להכיר לוחם אנחנו צריכים להוציא את השאסי, את המקום שאליו מכירים את הלוחם. עכשיו אני פותח קופסה שמגיעה יחד עם המערך ובואו נראה מה יש בתוכה. יש בתוכה שקית עם ברגים, רגליות של המערך, התאמה האחורית של הלוחם ומכסים אחורים. זה בגדי אני פותח קופסה של לוחם. מה יש בתוכה? קודם כל ספר הוראות, סידרו עם כל התקנים עם כל הדיווייסים, כבלי ארדיסק וכוננים, רגליות של הלעבד, זה לוחם עצמו. זו הייתה שבט שמשמשת בשביל לחבר לוחם למערז. זו הייתה שבט שמחזיקה CPU, מחבר אותו ללוח אחר. אנחנו מחברים את זה בצורה כזאת, ככה זה נסגר. ככה זה נכנס, ו... בשלב הזה אנחנו מרכיבים את המעבד לתוך המתאם. אנחנו פותחים קודם כל את ההסגר שלו, מכניסים CPU. צריך לשים לב שהחץ הזה הולך לנו לכיוון הזה. ואז סוגרים את זה. אוקיי, בשלב הזה אנחנו מרכיבים את המעבד על ה-CPU. קודם כל אנחנו מכניסים את הצד אחד, צד שני אנחנו מכניסים בעזרת המברג, בשלב הזה אנחנו מכניסים את ה-CPU לתוך הלוח. ומועלים אותו בעזרת שני הסגרים האלה.
זה הכבל שמחבר, שנותן מתח למעברו שמקרר את ה-CPU. אנחנו מגישים אותו במקום מסוים שמועד בשבילו. לא. חלק הריצים של הזכמות. עכשיו, כבר להכניע זכמות, מי אנחנו צריכים לפתוח אותו? זהו זיכרון SDRAM, שעל פניו אי אפשר לדעת מה הגודל שלו, ואז יש לנו מדביקה שמצביע על גודלו והמהירות העבודה. ה-SDRAM הזה עובד מהירות של 133 מגה-גרץ והגודלו 128 מגה-בייט. אנחנו מכניסים אותו לתוך אחד מהחריצים של הזיכרון. צריכים לשים לב איך אנחנו מכניסים את זה, מכיוון שיש סימנים ברורים גם על החריץ, גם על הזיכרון. מכניסים את זה עד הסוף, ואז אנחנו רואים שהסגרים האלה נסגרו לבד. מכסה הזה מתאים מקסימלי במלואכם למערס. לפני זה אנחנו מכירים את זה לתוך המערס. זהו הדיסק, ואנחנו עושים לו פנימה. עכשיו יש לנו פה מחבר לדאטה, מחבר למתח. אנחנו מחברים אותו בעזרת ארבע ברגים לתוך המערס. שני ברגים מצד אחד ושני ברגים מצד שני. זה הכל הדיסקטים שאנחנו גם כן צריכים להרכיב אותו לתוך המערס שלנו, שיש גם כן מאחור מחבר לדאטה, מחבר למתח. כדי להכניס אותו פנימה אני צריך להוציא מכסה מהמערס שתפוס בעזרת פלסטיקים האלו. עכשיו אנחנו מוצאים את המכסה. עכשיו זה לא כל כך קל להוציא את זה, אבל מצד שני צריכים להיזהר כדי לא להיפצע. עכשיו אנחנו מוצאים את הקונן פנימה. את הדיסק אנחנו הכנסנו מבפנים, וקונן אנחנו מכניסים מבחוץ, מכיוון שהפלסטיק שתופס אותו הוא קצת יותר רחב מאשר קונן עצמו. אז אנחנו מכניסים אותו מקדמה. זהו הסידרון שבגלל הזה אני להכניס אותו פנימה, אנחנו גם כן צריכים לפתור אחד מהמכסים. אני מזכיר צריך להיזהר ולא להיפצע. זהו הסידרון. אם אנחנו נסתכל מאחור אנחנו רואים כמה מחברים. אחד מהם זה כבל מתח, מחבר מתח, מחבר דאטה. פה אנחנו רואים ג'אמפר. התפקידו של הג'אמפר שנמצא על הקונן סידרום, להגיד לסידרום האם הוא נמצא בודד או שהוא מחובר עוד עם איזשהו התקן. את הקונן סידרום אנחנו מכניסים גם כן מקדימה. עד לגובה של המכסים, וסוגרים את זה עם ארבע רגים. אני מחזיק בידיים כמה כבלים. אחד מהם מיועד בשביל הארדיסק, שני בשביל הסידרום, שלישי בשביל קונן דיסקטי, וכבל קטן שמחבר בין אמצעי האודיו של סידרום לכרטיס קול. עכשיו אני אחבר את הכבלים לתוך הלורם. זה כבל הכוננים. זה הכבל הארדיסק. זה הכבל של סידרום. המקומן בלוחות הם שונים, גם כן שונה, אז אין לי להתייחס בדיוק מקומות שאני כרגע מכיר. ברגע זה אני מחבר מתח לכוננים ומעברי הנוסף יש בתוך המערב.
כמובן אנחנו מחברים גם את הנתח בצד השני אל הלוח M תוך כדי הרמה, וצריך לשים לב שזה יכול להיכנס אך ורק בכיוון אחד, בכיוון שני אי אפשר להכניס את זה. אנחנו מכניסים את הלוח M לתוך המארז, צריכים לשים לב שיש פה מסילות מסוימות כדי להכניס את זה, ואז זה נכנס למתאם. כרגע אני קושר את כל הכבלים בעזרת הזיכונים שהם לא הפריעו, וזה גם כן הרגע יותר אסתטי. השלב הבא שלנו זה הרכבת כרטיסים נוספים לתוך המחשב. עכשיו יש שני סוגים יקרים של הכרטיסים, זה PCI ו-AGP. אפשר להבדיל ביניהם על ידי, אם אנחנו נסתכל על הפינים שלהם. זה כרטיס PCI, זה כרטיס AGP. כרטיסי AGP הם יותר מהירים ומשמשים בהם כעיקרון וככרטיס מסך. על הלוח M אנחנו יכולים לראות שני סוגים העיקריים של החריצים. אחד מהם זה PCI ו-AGP. AGP יש לנו אחד והוא מיועד כעיקרון לכרטיס מסך. שאר הסלוטים מיועדים לכרטיסים אחרים, כמו כרטיס קול, כרטיס מודם. ברגע הזה אנחנו הולכים להקים כרטיס מסך AGP לתוך הסלוט. צריכים לעשות את זה לאט ובעדינות, ולא לגרום נזק, לא ללוחם ולא לכרטיס. כרגע הוא בפנים, ומה שנשאר זה נסגור, נסגור בורק. זהו. הרגע אנחנו הולכים להרכיב כרטיס קול. כרטיס קול מאוד בשביל להשמיע לנו מוזיקה וכל מיני קולות נוספים. אם אנחנו נסתכל על הכרטיס, אנחנו רואים שיש עליו כניסה של הסידרון. אני מזכיר לכם שהרכבנו כבל בתוך הסידרון, כבל אודיו. אז אנחנו הולכים להרכיב אותו אל הכרטיס קול. עכשיו אנחנו הולכים להרכיב את זה לתוך הלוח. עכשיו אנחנו יכולים לבחור כל סלוט שאנחנו רוצים להכניס לשם. נבחר אחד מהם, קר באמצע. מכניסים, ואז כמו שבקרתם הקודמת, מה שנשאר לנו לעשות זה לסגור בו. בשלב אחרון, אם תשימו לב, מה שנשאר לנו לעשות זה לסתום את החורים, שלא ייכנס לשם דברים הלא רצויים. ההכנסה היא די פשוטה. נכנס ונסגר את זה. בשלב הזה אנחנו סיימנו להקים את המחשב. מה שנשאר לנו לעשות, אם אנחנו רוצים להוסיף עוד כרטיסים, כי יש לנו סלוט מסוים, או פשוט לסגור את המחשב. עדיף לסגור את הצדדים ברגע שהמחשב שוחרר, ככה זה יותר נוח. ונסגור את המחשב. כרגע אנחנו רואים שהמחשב מורכב, מה שנשאר לעשות זה להפעיל אותו. תודה שהייתם איתנו, ונתראה. ביי ביי.